אני מרגישה צער רב, זה משהו שהוא מקומם אותי, ואני לא יכולה להישאר אדישה, זה פשוט מרתיח, נותן לי תחושה של זעם, כלומר עוד מישהו נשללה ממנו הזכות לחיות, ואף אחד לא עושה עם זה כלום. אני חושבת שהתחושה העיקרית היא פחד. הידיעה שזה יכול ליפול גם עליי, זה יכול ליפול על מישהי שאני מכירה, כאילו, לא רק רצח, הביטחון שלנו מופקר, אין לנו שום ביטחון ברחובות. כל פעם שזה קורה, מעין משהו עצר. במיוחד עכשיו, שבוע שעבר, שהיה שלוש רציחות, ממש אחת אחרי השנייה, זה היה פשוט כאילו, כל אחת הייתה כמו עוד חץ ללב. יש בזה משהו קולקטיבית שכואב, זה ממש משפיע על כולנו, אני חושבת. זה יכול לקרות לכל אישה, כל אישה חשופה לאלימות, בין אם זה בתא המשפחתי הקטן ובין אם זה בתא החיצוני, בקרב החברה כולה, היד על ההדק קלה כלפי נשים. זה חוצה מגזרים, זה חוצה גילאים, זה חוצה דתות, זה בכל מקום. נשים נרצחות בגלל שיש טרור מגדרי, יש אלימות כלפי נשים. למעלה מ-200 אלף נשים בשנה אנחנו יודעות שחוות אלימות, בין אם אלימות פיזית, נפשית, כלכלית, שבכלל אין חוק נגד אלימות כלכלית. להיזכר בכל 24 אנשים שנרצחו השנה ועשרות אנשים שנרצחו בעשור האחרון, נעמוד כולנו דקה דומייה לזכרם. אנחנו רואים כל מיני חוקים שלכאורה מתקצבים אותם, אבל בסופו של דבר יוצא מכרז שנתיים אחרי, המכרז יוצא גרוע, לא מתייעצים עם הארגונים שקיימים בשטח, אין תקציבים מספיקים, אין אכיפה מספקת ואין הבנה שאפשר לפתור את זה. וכשאני רואה את הממשלה מחלקת תקציבים ומתרפסת למגזרים שהם בעצם מפלגה, אבל לא דואגת ל-50% מהאוכלוסייה, זה פשוט יום ונורא. יש פה הרבה סולידריות לנשים, אבל אני חושבת שכל גבר בעל ערך צריך להיות בעד המחאה הזאת גם כן. הנשים האלה שבאמת נפגעות, בדרך כלל זה מאוכלוסיות פחות עמידות ופחות חזקות. אנחנו מאחוריהם, זה המשמעות של סולידריות נשית. בשביל זה אנחנו פה, בשביל זה הנשים שכן יכולות, כן מגיעות. אנחנו, גם לנשים האלה שאין להם קול, אנחנו הקול שלהם. זה אחד המפגשים הכי חשובים לי שקרו לי בחיים. אני חייבת להגיד את זה. במציאות בה אוכלוסיית הפליטים הגדולה בעולם כיום היא אוכלוסיית הפליטים הפלסטינים, פליטים שהפליטות שהייתה אמורה להיות עבורה מצב זמני, מתגוררים 70 שנה אחרי הנכבה במחנות הפליטים במזרח התיכון ובשטחים הכבושים ובגלות. עבור הציבור היהודי בישראל, האפשרות של שיבתם של הפליטים הפלסטינים למולדתם היא הפחד הגדול ביותר. עבורם השיבה הינה לא פחות משואה שנייה, הטאבו הגדול ביותר, רוח רפאים דמונית, שכל מחשבה או רעיון או דמיון המנסה להבין כיצד היא עשויה להתממש, נראה כאוטופיה חסרת שחר, או, וגרוע מכך ניגודה, דיסטופיה מפלצתית, מביטה ומעוררת חלחלה, ראי הקום של המציאות, כישלון קולוסלי של הסדר הטוב והנורמות הרצויות. אני חושב שקודם כל צריך להבין שהמסמך הזה הוא מאוד, מסמך מאוד פנים יהודי. בתוך הקבוצה לא היו פלסטינים, מלבד עומר שהנחה את הקבוצה, אבל פלסטינים שהשתתפו ביצירת תוכן. ויש כמה דברים שמאוד, שנובעים מזה. דבר אחד למשל זה שהציבור היהודי מוכר במסמך הזה כגורם חשוב. כגורם שצריך להתייחס אליו, צריך לגייס אותו, צריך להיכנס לשיח איתו. נראה לי שביותה של השיבה, מבחינתנו לפחות, עניין שאנחנו בסולידריות עם הדרישה לשיבה, כן, הדרישה לשיבה היא לא שלנו, אז כל מה שנציג, כולל מה שנציג במסמך,
הוא הצעה, הוא הצעה לדיון, למחשבה, הוא הזמנה, אבל כמובן שאין לנו, אנחנו לא טוענים פה לאיזושהי סמכות לומר ככה תהיה השיבה, זה מה שאנחנו קובעים. המסמך מחולק בעצם לשני חלקים, יש חלק שדן במה קורה היום, איך אנחנו מכינות את הציבור הישראלי, איזה פעולות אנחנו צריכות לעשות כדי להגיע למצב שיש יותר תמיכה בשיבה, והחלק השני של המסמך דן במה בעצם החזון הזה של המדינה, של הארץ, אפילו ברמת החיים היומיומיים של אחרי השיבה. אז אני אקריא באמת את החסמים שזוהו בציבור היהודי מבחינת החסמים הרגשיים, האידיאולוגיים, לקיומה של שיבה. כתבנו ככה, טראומת השואה, שהיא לגבי חלק מהציבור טראומה אישית ישירה, גזענות שמתגלמת כפחד מערבים, מערבים יהודים, מערביות וממזרחיות, חשש משינוי האופי היהודי של המדינה, חפיפה בין זהות אישית לבין הזדהות עם המדינה, שזאת אמונה חזקה שלפיה קיום זהות קהילתית יהודית מותנה בקיום של מדינה יהודית, חשש של קבוצות יהודיות הגמוניות מכך שיצטרכו לוותר על הפריבילגיות שלהם, פחד בעצם משוויון, חשש שאי השוויון הקיים בין אשכנזים למזרחים יגבה ממזרחים ומקבוצות מוחלשות אחרות את מחיר השיבה, חשש מסנקציות חברתיות כלפי מי שמערערים על מוסכמות בחברה הישראלית, חשש מהגירה החוצה של מרבית האוכלוסייה היהודית, חשש של מבצעי הגירוש ב-48 וצאצאיהם מהחתמת שמם, מאחריות משפטית, מהתמודדות עם העבר ולפעמים גם ההווה של פשעי מלחמה. הרשימה הזאת מאוד ארוכה ואולי יכולה קצת לייאש אפילו, אבל יש בה כמה הברקות שאני רוצה שנתמקד בהן. אחת ההברקות בעיניי היא הניסיון לדמיין קיום קולקטיבי יהודי בלי מדינה יהודית. אחת ההצלחות העצובות של הציונות היא שהיא הכחידה את הדמיון הזה. זאת אומרת, הקיום שאנחנו יכולות לדמיין במסגרת הציונות של קיום קולקטיבי יהודי פורה, מעניין, מגוון, הוא מוגבל למדינה שהיא מתוארת אתנית, למדינה יהודית מתוארת אתנית. כמובן שגם בעבר וגם בהווה מתקיימים והתקיימו קולקטיבים יהודים מאוד מגוונים, מאוד משגשגים, בלי מדינה יהודית, ונראה לי שההצבעה על זה במסמך הזה היא מאוד מאוד חשובה, וזאת אפשרות שצריך לפתות את אותנו ואנשים אחרים לחשוב עליה ולדמיין אותה. עוד דבר שמקבל ביטוי, זה עוד ציטוט מהמשך המסמך, זה נראה, אז כתבנו, אתגור הזיקה הקיימת בין זהות יהודית והמדינה בפורומים חינוכיים כגון בתי מדרש וחינוך לא פורמלי, והסיבה שבתי מדרש נכנס לפה זה כי יש לנו פה עסק גם עם החילוניות, הציונות כתנועת חילון, גם המהלך הזה של הציונות ניתק אותנו מהאפשרות לדמיין את הקולקטיב היהודי בלי המדינה היהודית, ויכול להיות שהמסורת והדת יש להם פה תפקיד לסייע, להחזיר ולסייע את הדמיון הזה. דבר נוסף שהמסמך הזה עושה לכל אורכו, ובאמת אפשר לצטט המון המון, אני אצטט רק מעט, זה להכיר בדיכוי שאשכנזים מדכאים מזרחים בתוך החברה היהודית. אחד הציטוטים אומר את הדבר הבא, ראיית השיבה כהזדמנות לתיקונים נוספים בחברה וכמפתח להעצמת קבוצות מוחלשות בהווה, דרישה להכרה בעוול וכן תיקון ביחס לקהילות מוחלשות בתוך החברה הישראלית ובהן המזרחים כחלק מהשיבה, עידוד קבוצות מוחלשות לקחת חלק מרכזי בהובלת המאבק לשיבה, הכרה בכך שהמרחב לאחר השיבה יאפשר ארגון מחדש של משאבי קרקע ותעסוקה על בסיס צודק יותר מן ההסדרים הנוכחיים. ואז באמת בהמשך המסמך אנחנו גם מתייחסים באופן ספציפי למשל לסוגיית קביעת הגבולות של הרשויות המקומיות באופן שמפלה עיירות פיתוח ויישובים מזרחים לעומת יישובים שגרים בהם יותר אשכנזים, ואף מזכירים את הרעיון שבמסגרת שבה יש שיבה ויש פיצוי לפליטים פלסטינים, זה אולי הזמן לדבר על פיצוי ואו שיבה לפליטים יהודים מארצות האסלאם. לא לפני ולא כעסקה,
אבל במסגרת ההקשר הזה. מעבר להיותו של המסמך מאוד מכיר ביחסי כוח פנימיים בתוך החברה היהודית-ישראלית, אז הוא גם סוג של מסמך עבודה, כלומר לכל אורכו יש כל מיני הצעות מעשיות, ואני רוצה לצטט כמה כאלה, למשל קידום תכנון קונקרטי ככל האפשר של המרחב העתידי שלאחר השיבה, על מנת לפוגג חששות ולסייע לדמיון מוחשי של אותו מרחב עתידי. לשלב את קידום השיבה בתוכניות חינוך אנטי גזעניות הפועלות כבר היום בקרב הציבור היהודי. ליזום פעולות מקומיות של שיבה כבר בהווה שיהוו מודל ויוכלו לעודד יוזמות נוספות, והמסמך עוד רצוף בעוד כל מיני הצעות מאוד מאוד מעשיות, איתור ארגונים למשל שפועלים כבר בתחום הזה או בתחומים קרובים וגיוסם ועוד ועוד. למשל כינוס פורום ארגונים חברתיים לחשיבה משותפת על חזון לחברה החדשה שאחרי השיבה. כן. כמה דברים שחסרים במסמך הזה, אז קודם כל כמובן שהמסמך הוא מאוד חד צדדי וחסר בו דיאלוג, ואולי היום בעצם מתחיל איזשהו דיאלוג, נשמע תגובות, ונראה לי שחשוב אולי לקחת את העניין הזה של השיבה כהזדמנות בתור מוטיב של המסמך הזה. זה עולה שם כמה פעמים, וההזדמנות היא תמיד הזדמנות שבמסגרת הארגון מחדש של המרחב אפשר יהיה ליצור עוד יותר צדק. צדק לפלסטינים וצדק גם למזרחים. צדק לפלסטינים וצדק גם לעניים. חלוקה מחדש של הקרקעות, אז חלוקה יותר הוגנת של הקרקעות וכו'. זהו, זה מה שחשוב היה לי להציג במסמך הזה. אני מניח שהרבה אנשים ראו בו כל מיני דברים. לתחושתי לכל אורך הדרך, המסמך אולי מדגיש יותר מדי את הצדדים האוטופיים. לכרוך יחד את הרעיון הזה של השיבה עם ההבניה המחודשת של כל מוסדות החיים במדינת ישראל, עם איזושהי מסגרת שבטח אל מול המציאות שאותה אנחנו חווים יום יום, נראית אוטופית יותר מאשר אי פעם. הייתי מאוד שמח לנסות לייצר קצת יותר הלימה בין נניח המסמך לבין הפרויקטים שנעשים בפועל. כלומר, לקרב אותו קצת למציאות חיינו, למציאות היומיום, ולראות כמה הרבה עבודה צריך לעשות כדי שאפשר יהיה למעשה להפוך את המרחב הזה שבתוכו אנחנו חיים למשהו אמור להיות, כלומר מדינה מעורבת. בעיניי המסמך הוא חשוב, זאת הזדמנות מצוינת לחשוב ולדבר בכל רם על שיבה. אחת מההצעות שלי, כלומר, של אולי באמת החיבור בין המחשבות על שיבה לפרויקטים שכבר נעשים, זה להתחיל למעשה מהסיורים של סוחרות, שבתוך הסיורים, ובאמת זה מה שאולי היה חסר לי בתוך המסמך, איזשהו דיבור על זיכרון. כחלק מהדמיון של שיבה או המחשבה על שיבה. אני חושבת שזה גם לא במקרה שסוחרות התחילה מתוך הסיורים, ומתוך הסיורים התפתחה המחשבה על שיבה. ואני חושבת שאפשר לראות בסיור כמין תרגיל בשיבה, או דרך לאמן את עצמנו לחשוב על שיבה. עוד הערה בנוגע לחשש של היהודים מסנקציות חברתיות בהקשר של השיבה, אני חושבת שהחשש הוא במקומו, וזה לא רק סנקציות חברתיות, זה גם סנקציות אמיתיות, כאילו אנשים שידברו יותר מאה בכל רמה על השיבה לא ימצאו עבודה, או לא ימצאו את עצמם מתקדמים בעבודה, או כלומר החשש שיש סביב השיבה הוא לא בכדי של יהודים להתעסק בזה. עכשיו, זה לא שיש חוק היום ממש, כאילו לא ישימו יהודי בכלא, אבל האווירה הציבורית היא כזאת שכאילו באמת אנשים חוששים. זה אחד המפגשים הכי חשובים לי שקרו לי בחיים. אני חייבת להגיד את זה. כאילו, אתם נותנים לאנשים גם את המודעות לציבור היהודי, מבחינתי זה הקבוצה, כאילו, הכי חשובה עכשיו שתיקח את את השותפות, כאילו את התפקיד שלה, איך להעלות מודעות גם לכל הציבור היהודי הלא ציוני ולהתארגן אחרי המסמך הזה. זה מצד, אבל מצד שני, אני רוצה שתדעו שזה גם נותן מין הרגשה טובה וחשובה ומשמחת לפלסטיני,
שכל הזמן הוא דיבר על זה באופן כאילו לא אמיתי, ככה, מדברים על זה ביחד, אני ועוד פלסטינים שנמצאים כאן, אזרחים פלסטינים בתוך ישראל, או שאלה שנמצאים במדינות ערב. נקודה אחרת, המסמך מתאר מצב כמעט אוטופי וחסר בו דיון לדעתי משמעותי על ההקשר הפוליטי שבו אנחנו חיים, כאילו נמצאים עכשיו. אנחנו בשלב של מירי רגב וחוק הנאמנות וחוק הלאום וחוק הנכבה. עוד נקודה גם, לא היה ברור לי באיזו פרוגרמה פוליטית מעוניינים לקדם את השיבה. האם זה מדינה אחת, שתי מדינות, האם זה בכלל מדינת כל אזרחיה? כי תכלס אנחנו חושבים על פתרון פוליטי משותף ואיך זה, ילך בסופו של דבר. כמו כן גם העמדה לגבי ההתנחלויות, נראה לי זו נקודה מאוד חשובה ולא מצאתי את זה במסמך, כאילו לא היה ברור לי לגמרי האם יהיה או לא יהיה פינוי של התנחלויות. יש לי איזושהי ציפייה, אולי זה אוטופיה גמורה, אולי אני מפנטז, שיש הרבה נשים וגברים בישראל שיש להם עדיין חוש צדק. ושפנייה אל הדברים האלה, לא חוק, לא הסכמים בינלאומיים, לא פריצות דרך מדיניות נועזות, אלא פנייה אל חוש הצדק הטבעי. אני כן חושבת שאזרחות זה דבר חשוב ושכן יהודים ירוויחו מתוך זה לחיות במדינה שיש בה חוקה, מדינה חילונית, שיש חופש, כל מיני חופשים שלא קיימים במדינה הזאת, זה עוד משהו שהיהודים ירוויחו. אבל צריך באמת לפתח את הדבר הזה, לחיות חלק מהמקום הזה, חלק מהמזרח התיכון. היום יהודים הם לא חלק מהמזרח התיכון. אנחנו לא יכולים לנסוע לשום מקום. יש לנו 4 שעות. לחיות בשלום, זה הרווח. נכון, זה רווח מאוד חשוב, אבל נראה לי גם מאוד משמעותי לא להתייחס לציבור היהודי כיחידה אחת. יש ציבורים בתוך הציבור היהודי שבהחלט ירוויחו יותר מיישום של זכות השיבה. למשל, אנחנו מנסים להדגיש במסמך הזה את הרווחים לציבור המזרחי ולאוכלוסיות מוחלשות אחרות, שזה יכול לשפר את מצבנו. מה? נכון, נכון, בהחלט. וצריך באמת לחשוב, הציבור היהודי מתחלק למשל גם על סקאלה של דתיות. ויש חרדים שכבר נמצאים מאוד איתנו אז הציבור היהודי הוא לא איזה מונוליט אחד, שווה לנסות לפרק אותו ולעבוד בתוך האינטרסים של הקבוצות השונות. ואני חושב שזה גם קצת ממה שניסינו כאילו לגעת בו ממש בקטנה במסמך. אני רוצה להוסיף משהו על השיח ככה שהתפתח פה, על השאלה מה היהודים והיהודיות ירוויחו, ולהדגיש את המקום הזה ולחפש את המקום הזה. וכמובן שזה חשוב, וכל מה שאמרנו פה נכון, נפסיק להיות כובשות בעזרת השם במהרה בימינו, נרוויח חיים בשלום, כלומר הכל מאוד נכון. אבל גם לי באופן אישי ובאופן קולקטיבי ובאופן סימבולי, בתור מורן ובתור מי ששותפה בכתיבת המסמך הזה ואחרים שדומים לו, גם חשוב להגיד, כן, אנחנו נפסיד דברים, ובלב פתוח, ואני רוצה להגיד, אני מוכנה ורוצה לוותר ולהפסיד דברים. צריך להחזיר לתודעה את העובדה שבלי שיבה, בצורה הזאת, לא בצורה של הדמיונות האפוקליפטיים שמכניסים לראש היהודי, בלי שיבה, אין סיום הסכסוך הישראלי-פלסטיני של 100 שנה. אני מאוד מברכת את היוזמה של הקבוצה הזו, של זוכרות, שלוקחים את זה ברצינות ממש, ויוזמים למסמך של זכות שיבה, שאנחנו כל הזמן חלמנו על זה, ועכשיו זה מגיע מהצד הנכון, כאילו מצביחה של הציבור היהודי, הלא ציוני, בבחינתי שיש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב להתחיל להעלות את המודעות, וגם לתת לי הרגשה בתור פלסטינית גם שזה כן קורה ואפשר ליישם אותו. נראה לי שההשתתפות שלי היום
וכל ההצעה שלי לאיך להפוך את הרעיון לעוד כלים ולעוד אמצעים ולהתחיל בצעד הראשון, זה גם מוסיף לי אחריות בתור חברת כנסת וכאחת כבת למשפחת הקוראים. אנחנו צריכים לדבר איך ליישם את זה ובאיזה כלים ובאיזה סוג של מדינה, אם זה מדינה אחת, שתי מדינות, ומה אם מדינת כל אזרחיה למשל, ומה אם שתי שפות. פרלמנטרית אנחנו גם צריכים לחשוב איך אפשר לקדם את זה, לקדם את הרעיון ולתמוך בקבוצה הזו. האם את רואה איזשהו מסגרת פוליטית פרלמנטרית שיכולה לקדם שיבה בימינו? בימינו לא, אנחנו במצב פוליטי מדיני כל כך גרוע, אם אפשר להגיד את זה, אבל כאילו עכשיו הימין זה בממשלה, בממסדים, אנחנו מרגישים את זה גם בחקיקה, ואני ואתה גם בתור אזרח יהודי מרגישים את זה בכל מה שקשור לנאמנות בתרבות וכל מה שהמדיניות של מירי רגב וכל הממשלה, ובעצם זה נותן לנו אחריות להתארגן ולהתחיל לחשוב איך אפשר גם לקדם את הרעיון הזה בשלב כל כך מסובך. שאלה אחרונה, דיברת על זה שאת יש לך את המפתח, או שהשכנים או החברים, המשפחה, מחזיקים עדיין במפתח. אני חושב שהמפתח הזה, זה הסימן אולי של הפלסטינים, אבל הוא גם סימן ליהודים. זה החרדה של היהודים, שהנה יש שם את המפתח ורוצים עם המפתח הזה להיכנס אלינו הביתה. איך את רואה, איך את יכולה להגיע לחברה היהודית שאת אומרת, יש לי את המפתח? המפתח זה כאילו זה נותן לי את את המציאות שאני כן מכאן ואני ילידת הארץ קודם כל, ושהנרטיב שלי הוא ינצח בסופו של דבר. למה? כי אני והמשפחות שלי לא, כאילו זה לא סתם שהם יש להם את המפתחות, כי הם חלק מהמקום, חלק מההיסטוריה, מהנרטיב, והם יהיו חלק מהעתיד. כי והעם הפלסטיני לא יוותר לזה, ודווקא עכשיו, אחרי המסמך הזה, זה נותן לי הרגשה שאנחנו כן קרובים כל כך לזה, וצריך כאילו להתחיל לחשוב אחרת וגם לחשוב אסטרטגית. כל הזמן היהודים מפחדים לשיבה, כי הם חושבים שהפלסטינים ייקחו להם את הבתים. וכשאת מדברת על המפתח, זה מנגן בדיוק פורט על המיתרים האלה שהם לא מאפשרים. אוקיי, מפתח זה זכות שיבה קודם כל, אבל שנית, אנחנו בדיוק עכשיו דיברנו שאנחנו בונים את זה מחדש. אנחנו מדברים על מדינה אחרת, מדברים על ארגונים אחרים, על אנשים, מודעות אחרת לגמרי. ויהודים חלק מזה, אין מה לעשות. חלק כאילו התחדשות, המקום הזה שיהיה מקום של כולנו במדינת כל אזרחיה, עם הכרה של זכות השיבה ושל ילידי הארץ, שאנחנו כאן כדי לקדם פתרון אמיתי, פוליטי, של כל העם הפלסטיני. אני מתעסקת בתכנון שיבה, כלומר כן. בכל מיני קבוצות והתארגנויות שמעבר לתמיכה בשיבה, אנחנו מתעסקות במימוש השיבה. יש שם מלא אתגרים פוליטיים, קהילתיים, לשוניים, שפתיים, אבל ברגע שמתחילים להתעסק איתם, אז אני גיליתי מאוד בקלות שהאתגרים האלה הם אתגרים, אנחנו יכולות לעמוד בהם. אחד מהאתגרים שהרבה אנשים מעלים זה איך אפשר ממש את השיבה באופן שלא יפגע ביהודים, או שהם לא יאלצו להתפנות מהבתים שלהם. אני לא זוכרת את האחוז המדויק, 80 ומשהו אחוז מהקרקעות שעליהם היו הכפרים, שמהם גורשו רוב הפלסטינים ב-48 או סביב 48, הן לא מיושבות. כלומר, זה 80 ומשהו אחוזים, זה קרקעות שיש פארקים של קקל עליהם, שיש אדמות חקלאיות, ושיש שטחים ציבוריים פתוחים. עכשיו, אני לא אומרת, סבבה, אדמות חקלאיות זה לא חשוב, אבל אני אומרת, זה יותר פשוט, זה לא בדיוק לגרש אנשים מהבתים שלהם. כן. והמקרים של שאר ה-20 או 20 ומשהו אחוז, זה ערים, חיפה, יפה, טבריה. ובמקומות האלה, שנגיד של הערים שתיאר, אתם מוצאים לזה פתרונות? כן, כן, בהחלט. אז עשינו, למשל, היה לנו קבוצת תכנון של שיבה למרחב של יפה, יפו.
ויש מלא פתרונות. אפשר לבנות שכונות חדשות באזורים לא מיושבים. אפשר לבנות לגובה. מה זה אזורים לא מיושבים? לצורך העניין, צ'ארלס קלור. כן, יש לך דוגמה לעוד אתגרים שעלו. כן, יש אולי עוד שני דברים שאני חושבת עליהם. דבר ראשון, מעבר לפתרונות הבנייה, יש את העניין של הקהילה. אנשים שהיו בשני צדדים של איזשהו סכסוך, ועכשיו נקלעים לסיטואציה שהם שכנים באותה שכונה. כן, אז איך מתמודדים באמת עם הדבר הזה? קבוצות של פיוס וריפוי, שמנחים אותם אנשי מקצוע, אנשות מקצוע מתחום הפסיכולוגיה, מתחום הנפש, שמתעסקות באיחוי הקהילה. כן. גם העניין של השפות למשל. כן. אז אנחנו חושבות שצריך להיות קורסים בקהילה, מעבר ללימוד בבית ספר של שתי השפות מאותו גיל, באותה רמה. החזון הוא שהחברה היא תהיה דו-לשונית. היה את האתגר הכלכלי שדיברנו עליו. אם עכשיו יישובו פליטים מעזה או ממחנות פליטים בגדה, אז גם יש את העניין של איזשהו מעמד סוציו-אקונומי. פערים כלכליים. פערים כלכליים מאוד חריפים אפילו. זה תוצאה של ניצול, של מגיעים פליטים ככוח עבודה מאוד זול. התייחסתם לזה? באמת, נקודה מאוד מאתגרת. אני יכולה לשתף בהתלבטות, כלומר, כי לא לכל יש לנו פתרון. אני פליט ממנשיה או מסלמה. הייתי חקלאי, והיה לי, לא יודעת, 10 דונם של אדמה. כן. 10 דונם באבן גבירול היום, זה שווה, זה יקר בטירוף. כלומר, אז מה עושים עם האיש הזה? ומה עם האנשים שעבדו אצלו בשדה? תחזיר את המצב להיות כמו אז, מי שהיה בעל נכסים, בעל ממון, בעל אדמות, יהיה גם עכשיו בעל אדמות, ומי שלא היה, לא הצלחנו לפתור הכל. כלומר, זה צריך הרבה מוחות, הרבה זמן. אם אנשים שומעים אותנו עכשיו, אנשים מכלל הציבור, אתם רואים, טוב, זה כל כך מורכב, אז למה? זה הכל, ברמה המוסרית, הפוליטית, הרגשית, בחוק הבינלאומי, תהיה שיבה. אנחנו צריכות להתחיל להתכונן לזה. אני רוצה להתחיל לבנות ארגז כלים לי, עבורי ועבור החברה האזרחית, היהודים שישארו פה, הפלסטינים שישארו פה, והפלסטינים שישובו לפה. אני רוצה שכבר יהיה לנו עם מה לעבוד, שכשתקרה השיבה, זה לא ינחת על החברה שלנו משום מקום.